אמרתי לו, אין לי. אז תבוא מחר. אז תבוא מחר, עד שנמאס לי. אם לא, זאת גברת אורלוב. שרה אורלוב. על ידי זה שהיה לישוע בן דוד, שהיה להם ברחוב פינסקר, היה להם 2 משאיות. אחת נסעה לתל אביב להביא סחורה, השנייה חזרה. כל היום עשו 4 נגלות. עד מאוחר. מ-6 בבוקר עד 8 בלילה עד שסגרו את החנויות. כל מיני דברים. משאית. לא היה כמו היום. דוחפים, אתה יודע מה זה ההבדל בין דוחפים למושכים? זה מונח צבאי דווקא. לא יודע. זה מונח אפסנאי. דוחפים אספקה, כאילו. דוחפים אספקה בלי שיזמין כל דבר. יודעים, כל שבוע צריך כך וכך, זה וזה וזה וזה, דוחפים לו את זה. ויש כאלה שצריכים ללכת למשוך את זה. אז היא סידרה לי שאני אלך שם. זה מבקש עבודה. היא כנראה דיברה איתם, כן, לקחו אותי בתור סבבה. אל תשאל איזה ימים חמים כאלה כבר, יולי, אוגוסט. להעמיס חביות של 200 קילו, ו100 קילו אורז וסוכר, וארגזים סבון, ושמן, ונפט. כל המצרוכת שלו, גם של החנויות טקסטיל, תצא לרחוב בהרצל, תיקח שם דברים כאלה וכאלה, וחשמל, טקסטילים וכל מיני. בקיצר, אמרתי, אם אני שם, וכל מה שהרווחתי, השתיתי. כל כך הייתי מזיע, שהייתי מיובש כל היום, הייתי עם הלשון בחוץ מיובש. אני לא הייתי רגיל נעים איזה גביר כזה. טוב, ככה הגעתי למקום כזה אחר. בכל מקום איפה שהלכתי עם המסעד, שאלתי אם לא צריך פועל. עד שהגעתי למקום אחד, איפה שעשו תערובת לעופות. לקחו נבילות. אז היה מלחמה בשדות. כפר קאסם וכל המקומות האלה בגליל ובנגב. הביאו גמלים, מתים וסוסים ופרות ועיזים ומה שאתה לא רוצה. כל סוגי הבהמות. שהרגו אותם במיוחד שהפריע לקרבות. אז היו אוספים את זה משאיות צבאיות. הביאו את זה לכאן. פה היו צריכים להפשיט אותם, לפשוט את האור, לחתוך אותם לחתיכות גדולות. היה דוד ענק של 2.5 גובה. תמיד שהיו צריכים להרים את החלקים האלה, ולהכניס אותם לדוד קיטור. שם היה מחאי. הרווחתי כסף, מקום כזה, אף אחד לא רצה ללכת לעבוד. אתה יודע מה זה אף אחד? המקום היה מסריח מנבלות. כמו מנבלה. כמו לא אחת. כמה נבלות היו. היה חצר היה מלא ענק. ושם היו מבשלים את זה אחר כך שיתבשר, על השעון. היו צריכים לסגור את הזה, את הקיטור, ולהוציא. היה פתח למטה, במריצות, להוציא את זה מגרפות. היה כבר התפורר כל הזה. אז השמן, מה שהצטבר מהקיטור, הלך לחביות. וזה, אספו את השמן, את השומן, ושלחו את זה לבתי חרושת לסבון, את הבשר ואת הצמות, תיזרו בחסר. שהתייבש. והתייבש שם אחרי יומיים. לקחו את זה וכנסו את זה. זה היה מין מכונה שהייתה
טוחנת את זה, לפירורים. ממש טוחנת את זה. אחר כך היה בחצר ערימה של חצץ דק. הרבבו את החצץ מידם, הלך לבדוק אם זה חצץ או שזה עצמות. הרוויחו כסף, עשו נפח. מחצץ, זה שקל טונות. ידידי, אני עבדתי שם 1.5 שנה עד שהגדוד פיתול הזה התפוצץ עליי. עליך? עליי, כבר נשרפתי, כן. בסופו היה, אמרתי, מספיק. וזה נגמר הסיפור. נגמר הסיפור. איפה? זה היה בצומת סגולה המקום הזה? סוף אחרי פסי רכבת. בפשינסקי קראו לזה. זה היה, 2 שותפים היו שם. אתה זוכר בטח. היה מוקה לימן. לא. היה מפקד חיל הים. לא מכיר. לא בזמנך. לא. הייתי ילד קטן. הוא היה מפקד חיל הים, ואבא שלו היה לו את המפעל הזה של העצמת. יהודי ותיק כבר, רוסי או ליטאי. אז הבן היה בחיפה, בספירת מלחמה, מפקד חיל הים. מי זה? חשבתי אורחים הגיעו. חשבתי אורחים הגיעו. זה לא קיים מופסיקו. אז היו צריכים, כל הצעירים היו מגויסים, ואני קיבלתי דיחוי משנת 48 עד שנת 50, קיבלתי 2 דיחוי. האמא שלי ביקשה שישחררו אותי, להסתדר. בקיצר, באתי למישהו שם, וטוב, נתנו אותי, מסרו אותי למישהו שם, הונגרי, שהוא היה פליט, הוא ברח מירושלים בזמן הקרבות. כאילו עזבתם שמה אחרי זה באו הרוסים, אמרו מי שייך לאזור הרוסי שם. המעצמות, 4 מעצמות היו אמריקאים ואנגלים, צרפתים ורוסים. כל אחד חילק את גרמניה לאזורים. אז כל אחד טיפל באזור אחר. באזור ההשפעה שלו. ואצלכם איפה? אני הייתי שייך, אני ועוד אחרים היו שייכים לאזור הרוסי, או האזור המזרחי, החזית הרוסית. כן. אז הם לקחו אותנו. בא איזה קפיטן בא עם הסוס, גם כן עושה לנו דרשה, כמובן תרגמו את זה. אתם הולכים הביתה. הולכים הביתה, חשבנו, באמת, תקחו איזה אוטו, איזה רכבת, איזה קורקינט. ברגל. הנחתי כתוב, נתנו לנו שם כמה שומרי ראש, שהובילו את כל העדר הזה לכיוון הונגריה. הולכים יום אחד. חשבנו נגיע לאיזה תחנה, לאיזה מקום, שיהיה רכבת, שיהיה משהו. שום דבר. אוכל, נתנו כובע אוכל, רק לחם יובש היה כמו אבן. אתה יודע מה זה? קראו לזה סוחרקי. כובע כזה, רק זה היו צריכים להרטיב את זה מים ולאכול. זה היה מנה חמה. מנה חמה. הולכים יומיים, רואים שאין לזה סוף. ובשביל ללכת, אתה יודע, אחרי התאמנות תרגילים כאלה, ללכת 100 קילומטרים, זה היה בדיוק בשבילנו. יום אחד החלטנו, היה לנו וודקה, מה שלא היה לנו סיגריות,
כל אחד היה מלא סיגריות ובודקה, היה לכל אחד. בשפע. שפע, ונתנו לשומרים סיגריות ובודקה. ולא יכולתם לעזוב את הקבוצה הרדימו אותם עם הוודקה, ישנו, כולם ישנו כמו פגרים. ברחו להם. אנחנו ברחנו להם. כל אחד לקח לעצמו את הדרך. כל אחד על אחריותו. כן. כן, ופתאום אני באמת הולך אליהם. עם פסי הרכבת, זה הגעתי לתחנת רכבת. אבל לא פחדתם להתקל עוד פעם בגרמנים או משהו? לא, כבר לא היו גרמנים. הגרמנים כבר היו שבויים. אנחנו ראינו במפלתם, אתה יודע מה זה? שמחנו כל כך, איך שמבלים אלפים. לא רציתם להתנקם בהם או משהו? לא, לא נתנו לנו. לא נתנו לנו. מה שכן נתנו, לירוק עליהם. זה כן יכולנו לעשות. כן, מה שכן נתנו גם כן, 3 ימי שוד. שוד, כן. נכנסו לבנקים, נכנסו לכל מפעלים של טקסטילים, לקחו, כל אחד לקחו. מי היה צריך איזה סדינים? מי ישר מהמפעל? כל מיני... אין לך מיטה, אתה צריך סדין. אין לי מיטה, אני צריך זה. היו כאלה שלקחו, שיהיה... העיקר שיהיה. לנינים שלו, גם כן יהיה. בקיצור, מה אני אגיד לכם? הגעתי למקום אחד, ראיתי, ברכבת. ואני הכרתי, עומד, חייל, עומד על המדרגות של הרכבת, הוא מסתכל, אתה יודע, כרגיל. הוא היה אחד השומרים של הרכבת. אני רואה חייל רומאי, הכרתי שהלבוש שלו זה לא... רומאי? רומני? הרומני? כן. ראיתי שזה לא הונגרי ולא גרמני. כי את הרומנים אני הכרתי 4 שנים לפני זה, שראיתי שברומניה היה את שני שפיצים פה. אני מתקרב אליו ואני מבקש את זה. אפשר לענות עליו? כן, כן. הוא נסע לרומניה. ברומניה הגעתי להונגריה. ובטח תלו איתך עוד אנשים. כן, מי שהגיע לשם, כן. אחר כך, הגעתי לבודפסט, ושם היה כבר טוב, ובואו, שם היה כבר מאורגן ועד הצלה של היהודים. כבר מצאתי חברים שחזרו מהבית, שהם השתחררו כבר בינואר, שאותם גירשו לגרמניה, אז אלה ברחו והסתתרו, וניצלו והשתחררו. הם היו כבר 5 חודשים בבית, בססרי, מנחם פייברגר ועוד כאלה. הוא כבר הספיק להיות בבית. הוא כבר להיות בבית וחזר כבר לבודפסט. מה יש לו לחפש בבודפסט? שם הקימו מטבחים ונתנו תעודות מזויפות לעבור את הגבול האוסטרי. מאוסטריה לגרמניה או לאיטליה. אבל למה לא נשאר בבית? מה יש לו לחפש? מה... הוא לא מצא את אף אחד בבית. לא מצא אף אחד. מה יש לו לעשות בבית? זה שם כבר סיפרו לנו שאין בבית שום דבר ש... אז גם אני נסעתי הביתה בכל זאת לראות מה יש. אחרי 3 חודשים גם אני... מה מצאת בבית? כלום, דיירים צוענים בבית. גויים, וכאלה. ולא אמרת להם, זה הבית שלי? אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה, העירייה שמה אותם שם. העירייה? כן. תגיד לי, ולא חשבת אף פעם לקחת, לדרוש את הבית הזה בחזרה, אחרי כל כך הרבה שנים? הבעיה, אני לא יכולתי למכור. אני הייתי מתחת לגיל 20, ושם מי שלא גיל 20 לא יכול היה למכור. זה לא כמו פה 18. כן. פה בין 18 אתה בוגר, יש לך תעודת זהות, אתה יכול לעשות כל דבר מה שאתה... מה למכור? את הבית כאילו? כן. אבל לא, מה למכור? הם כבר השתלטו לך על הבית, מה... לא משנה, המקום. השתלטו, אבל אני יכולתי להוציא צו. להוציא צו שיגרשו אותם, למכור את זה למישהו אחר. אבל בדיוק היה, אמרתי לך, פרנק הזה, הוא היה כבר ראש העיר שם. באתי אליו. אתה מכיר אותי, אני יודע.
הבית ככה, ולקחו לנו את הפרות ואת העגלים, ואת כל זה לקחו. אני לא יכול לעשות שום דבר. וכל הרכוש, מה שהיה, מה? אז היה אחד יהודי, אחד שכן. וסיפרתי לו את הסיפור הזה, שאני לא יכול לעשות שום דבר עם הבית. הוא אומר, תן לי פולמאכט, ייפוי כוח, שאני יכול למכור לך את הבית, את הכסף אני אעביר לך. כבר ידע שאימא שלי באיטליה, וזה. אז נתתי לה את המיפוי כוח, הוא מכר את הבית הזה, שם היה הדולר היה כל כך יקר, הוא קיבל כמה אלפי דולרים, גם בקושי הביא את זה. ועכשיו אין שום דבר, כי זה חוקי, זה מחירה חוקית. אז אין שום דבר לבית, לא יש לו כסף. אני מפחד